שלום, כנסו ללימודים אונליין. אנחנו בית ספר שמלמד אונליין אחד על אחד מקצועות העיצוב, עיצוב גרפי, בניית אתרים, עיצוב אפליקציות עם תוכנות אדובי, וורדפרס, אלמנטור ואדובי XD. היום אנחנו נראה לכם סרטון תוכנת אדובי אינדיזיין, שבו אנחנו נראה לכם איך מכניסים תמונה לכמה צורות, אותה תמונה לכמה צורות. וכמו שאתם רואים, אנחנו פה באינדיזיין, פתחתי מסמך חדש, A4, דפוס, וקודם כל אני רוצה לחלק את הדף, אז אני נלך ל-Layout, בחלק העליון, ו-Create Guides. וב-Create Guides יש לנו Rows and Columns, לוודא שה-Preview פועל, כדי שתוכלו לראות את השינויים. נחלק את זה לשתי Rows, 3 Columns או יותר, בהתאם, ולוודא שזה מסומן עם ה-Margins, או Pages, אם אתם עושים את התמונה על כל ה-Page. אז הגודל פה הוא 100 מרג'ין, נחלק את זה ל-4 ו-3 קולומס, נחלץ אוקיי, ואחר מכן אני אבחר פה את ה-Rectangle Frame Tool, יכול ליצור פה 1, 2, וכשאתם תיצרו את הריבועים האלה, את הפריימים, אתם תשימו לב שזה גם נדבק, ממש נדבק לגיידס, לקווי עזר. אוקיי, בואו ניקח את זה. טוב, לאחר מכן אני מסמן את כל הצורות שעשיתי. אנחנו נלך ל-Object, Paths ו-Make Compound Path, או Control 8, Command 8 אם אתם במק. זה בעצם יהפוך את זה לשכבה אחת. אחר מכן File, כדי להכניס תמונה, לוודא שהפריים שעשיתם מסומן, מכניס תמונה דרך Place, ואנחנו יכולים לקחת מהתמונות שלנו פה, איזושהי תמונה לגובה, ו-Open. עכשיו, אתם תשימו לב שכשאתם מכניסים תמונה באינדיזיין לתוך הפריים, היא יוצאת בצורה גדולה, זאת אומרת, זו הגודל המקורי של התמונה. מה שאני עושה בעזרת ה-Selection Tool, קליק ימני, Fitting ו-Fill Frame Proportionally. בעצם זה יתאים את התמונה, לתוך הפריים בצורה פרופורציונלית. מעולה, ולאחר מכן אפשר לעשות סדר קצת בפריים, אולי להגדיל אותו טיפה פה, פיל פריים פרופורציונלי, וללכת ל-Layout, אני רוצה להיפטר מה-Guides האלו, Create Guides, Remove Existing Guides, ויש לנו את התמונה, במרווח שווה, בתוך הפריימים שעשינו. בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות עם הדוגם. בעזרת ה-Color Theme Tool אפשר ממש לדגום פלט הצבעים מהתמונה, להוסיף אותה ל-Swatches. בואו נראה אם זה יתווסף לנו ל-Swatches, וככה נוכל לעשות איזשהו רקע מאחורי התמונה הזו. נמתין אותו, יכולה משהו טיפה יותר גאה, קליק ימני, Arrange ו-Send to Back, ויש לנו גם רקע, אתם יכולים גם לראות את סוגה מקדימה של העיצוב שלכם בעזרת ה-Preview, איך הוא יראה ללא הקווי עזר, או קליק ימני, Presentation. ככה נראה העיצוב בגדול, כפרזנטציה, אנחנו נראה גם אם זה ברושור או מגזין, אפשר לעבור בין הדפים ולצפות בהם מתוך התוכנה. זהו, לא היום אנחנו מכניסים תמונה לתוך פריימים בתוכנת האינדיזיין, תודה שצפיתם לעוד סרטונים, טיפים, טריקים ומדריכים, אתם יכולים לחפש אותנו בגוגל, מכללת צור ללימודים אונליין, או בערוץ היוטיוב שלנו, תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ש
שלום, כנסו לימודי עיצוב גרפי אונליין. אנחנו בית ספר מעל 16 שנה שמלמדים את מקצועות הגרפיקה המוחשבת, עיצוב, תקשורת חזותית וכמובן חוויית משתמש של לימודי תעודה, וכל זה אחד אל אחד בזום עם מורה פרטי איתך מעבר לקו. מה שאנחנו הולכים לעשות כאן היום, להראות איך עושים באינדיזיין חצי עיגול. שוב פעם, תוכנת אינדיזיין היא פחות תוכנה לעיצוב, אבל באמת אפשר לעשות בה כל מיני דברים נחמדים. אז את זה אני עשיתי עם ריבוע ועם עיגול. בואו נראה. אחד הדברים שאני בונה זה עיגול, ואני לוחץ כאן שיפט, או בלי שיפט זה לא משנה, ואז אנחנו מקבלים נקודת מרכז. לאחר מכן אני בונה לי את הריבוע שלי, ובגלל שהריבוע מסומן, אני יכול גם לבוא עם העיגול, ואני רואה את הנקודת מרכז שלו. יש רואים את נקודת המרכז, פשוט תיקחו את העיגול, וזה ידבק לכם בצורה אוטומטית, ישר נראה את הקו הירוק הזה. בואו נעשה את קוטרול פלוס שנוכל לראות את זה יותר לעומק. אז אני רואה פה את נקודת המרכז שלי שאני מזיז את זה, בתוך שנייה הוא יראה לי את הקו הירוק הזה, הוא יישב לי פה והוא ידבק לי, כי זה הברירת מחדל של התוכנה. וכל מה שאנחנו צריכים באמת לעשות כאן עכשיו וכדי לקבל את החצי עיגול, זה לשחק עם כל מה שיש לכם כאן בפאת'פיינדר. יש לכם את האפשרות הזאת או כל מיני אפשרויות אחרות. איך הבאתי את הפאת'פיינדר? הלכתי ל-Windows, Object ו-Layout, וכאן ביקשתי את ה-Pathfinder. עצם העובדה שיש לכם את זה פתוח, ב-Object Layout Pathfinder, נוכל לבוא לפה ולסמן את שניהם, והנה לסירוגין קיבלנו כאן חצי עיגול, שאפשר להכניס לפה תמונה, ואפשר להכניס לפה טקסט, אפשר להכניס לפה 1,001,000 דברים, וכמובן אפשר להוסיף את החצי עיגול הזה, נגיד לטקסט, לדוגמה, אם בניתי לי פה איזשהו נגיד אות, בואו ניקח את האות G, בוא נעשה כאן קאפס לוק, ואני אקח את כל האות שלי ויהפוך אותה נגיד לצורה ונאמר לה כאן טייפ וקריאט אאוטליין, שיפט קוטרול ואו, אז זה עכשיו כבר לא טקסט, זה צורה. אם אני רוצה להוסיף את החצי עיגול הזה לג'י שלי בתוכנת אינדיזיין, אני לוקח את שניהם, בוא אפילו נסמן אותו ככה, בוא נגיד שאנחנו רוצים את זה ככה, ואני יכול להגיד למערכת בפאת'פיינדר, האייקון הראשון, תוסיף לי את זה. אפשר עוד ועוד כל מיני דברים, וכמובן עכשיו הוא חלק כל דבר מהצורה, וכמובן אפשר להחסיר מפה גם חצי עיגול, אם אני בונה לי כאן את נגיד את העיגול הזה, בוא נראה את הצורה הזאת, זה לא ממש משנה. אני יכול להגיד למערכת שזה יחתוך לי את זה מפה. אפשר כמובן תמיד להוסיף כאן דרופ שדו, משהו שאני מאוד אוהב, שהוא משנה את כל הצורה של האות, והנה קיבלנו פה כל מיני דברים. אפשר להגיע לזה באמת למיליון טריקים ומיליון דברים אחרים. אני מקווה מאוד שנתם בסרטון של סולו עיצוב גרפי. חפשו אותנו בגוגל, תוכלו לראות אין ספור טיפים וטריקים על עולם העיצוב. שלכם שבוע טוב, ותודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו, סולו עיצוב גרפי. ביי. שלום, כאן סולו, המכללה ללימודי עיצוב גרפי אונליין. אנחנו בית ספר שמלמד את מקצועות העיצוב גרפי, וכל זה אחד אל אחד מהבית. היום אנחנו הולכים ללמד אתכם טיפים קטנים באינדיזיין, איך לעשות סגנון עיצוב כזה שמכניסים תמונה למשולשים ודברים ממש ממש נחמדים. אז מה שאנחנו צריכים קודם כל לעשות זה לעשות פייל ופלייס, להכניס תמונה לאינדיזיין. לאחר מכן אני יכול ליצור לי כאן משולשים על ידי שימוש בפוליגן. אתם מקליקים פעם אחת על הפוליגן פה, מקליקים פה על הקובץ ואומרים פה נגיד אנחנו רוצים 3. ואז אנחנו מקבלים משולש, אפשר לתת פה ערכים יותר גדולים, יותר קטנים, אפשר להגיד פה 60 על 60 ו-3 פה, star inset תמיד שיהיה 0 ואנחנו מקבלים משולש יותר גדול. צבעים זה ממש לא משנה, אפשר לקליק פה דאבל קליק ולבחור כל צבע שאתם רוצים. אז לאחר שיצרנו משולשים, אנחנו הלכנו והבאנו תמונה ב-File Place לקובץ, ועכשיו התמונה כבר יושבת לנו כאן, אפשר להשתמש גם בתמונה הזאת, תמונה שהכנסתי. המטרה כאן, משהו שהוא ממש נחמד ב-InDesign, זה להכניס את המשולשים לתוך, להכניס את התמונה לתוך המשולשים. אז אחרי שיצרנו 3 משולשים, אנחנו מסמנים את כולם, והולכים ל-Windows, Object Layout, ופה יש לכם את ה-Pathfinder. אני הולך לכאן, שם אותו פה, מסמן את כל המשולשים עם החץ השחור, ובפאת'פיינדר יש לכם כאן עד. כלומר שזה לקחת את כל הצורות ולהפוך את זה לצורה אחת.
המטרה באופן כללי של הפאת'פיינדר זה לקחת בתור, תכלס לקחת כמה צורות ולהפוך אותן מצור אחת, אבל זה לא מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים אותן בנפרד. אז אני מסמן את כולם, לוחץ פה, ועכשיו גם אם אנחנו נעשה כאן ungroup או כל דבר אחר, הוא עדיין מתייחס אליו גם תחת האובג'קט, הוא לא מתייחס אליו כקבוצה, הוא מתייחס אליו כאלמנט אחד. אז אנחנו סיימנו, אנחנו מניחים את התמונה, הולכים לכלי ה-free transform, מגדילים, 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 כמה שאפשר, לא עם החץ השחור, אי אפשר להגדיל ולהקטין תמות עם החץ השחור, אך ורק עם ה-free transform. פה חוזרים לשחור אחרי שהגדלנו, ואת ההגדלה של התמונה אני לחצתי עם שיפט, כדי שזה יהיה פרופורציונלי בלי שיפט, ויעשה לכם את זה מעוות, כאילו ככה, וזה לא מה שרציתי. אז בזמן שהגדלתי והקטנתי תמונה, אני לחצתי שיפט. אז סידרנו את התמונה, סידרנו את המשולשים, אני מסמן את התמונה עם החץ השחור, מפליק בחוץ, נוגע בתמונה, מכה שימני וקאט, לאחר מכן מסמן את הצורות שלי, ומכה שימני פייסט אינטו. פשוט, פשוט, פשוט. בואו ניתן איזשהו עוד אפקט של הצללה קטן, מסמן את כל הגרפיקה, עם החץ השחור, הולך לאובג'קט, הולך לאפקט, הולך כאן לפקודת דרופ שדו, כדי שתוכלו לראות את העבודה, את ההצללה ישירות על הגרפיקה, אתם צריכים לסמן כאן פריוויו, ואני אומר לו כאן אוקיי. עכשיו, זה נחמד, זה יפה, ואפשר לעשות עם זה ממש ממש המון אפקטים, אפשר גם לבוא לעשות נגיד עיגול ריבוע מעל הכל, לתת לו כאן איזשהו נגיד צבע מסוים, בואו נלך כאן בצבעים אחרים, אולי ניתן לו כאן צבע קטמטם אדום, ואם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים גם ללכת, חזרתי לשחור, Object, Effect, Transparency, פה יש לכם כל מיני שקיפויות, שוב פעם, כדאי לסמן את הפריוויו, פה אני יכול להגיד לו נגיד Overlay, שיעשה לי את זה, אני יכול להגיד לו כאן שיעשה לי את זה Color, או Multiply, או ממש ממש דברים ממש ממש נחמדים, יש לכם גם את ה-Multiply פה, ואז הוא משנה בכלל את הצבעים של האזור הזה. אפשר גם להוריד את האופסיטי שלו, אני אלך כאן שוב פעם לאובג'קט, עוד פעם לאפקט, עוד פעם לטרנספרנסי, ופה אני יכול לשלוט בעוצמה שלו, אם אנחנו רוצים את זה ככה או ככה. עד כאן סולו, המכללה ללימודי עיצוב גרפי אונליין, הלימודים מתבצעים בהוראה פרטית ואישית, אחד על אחד עם רשם מחובר למחשב של הסטודנט ללימודי תעודה במקצועות העיצוב גרפי, אינדיזיין, פוטושופ, אילוסטרטור, חוויית משתמש ואת כל מקצועות ההייטק. שיהיה לכם שבוע טוב, סולו, עיצוב גרפי אונליין, ביי. שלום, כאן חנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי אונליין, אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי וכל זה אחד על אחד אונליין דרך האינטרנט. היום אנחנו הולכים לדבר איתכם על תוכנת אינדיזיין, לתת לכם טיפים וטריקים למתחילים, אז בואו נתחיל. אנחנו כאן עובדים על תוכנת אינדיזיין והתוכנה החדשה נוצרו כל מיני שינויים שונים שגורמים לפעמים לאנשים להתבלבל בין הגרסאות הקודמות. היום אנחנו הולכים לדבר על סביבת עבודה ועוד כמה טיפים קטנים. כשאני פתחתי את התוכנה אנחנו ראינו את הקובץ בלבד ללא תפריט עליון, אך ורק תפריט בצד. אתם בתור מעצבים גרפיים רוצים שהכל יהיה לכם למעלה, כי גם פוטושופ עובדת ככה וגם אילוסטרייטור. אז איך אנחנו עושים? אנחנו בעצם צריכים לאפס את סביבת העבודה שלנו ולתת כל מיני סביבות עבודה שיותר נוחות לנו לעבודה. השלב הראשון, אני הולך כאן ל-Windows Workspace ואנחנו יכולים לראות שאנחנו נמצאים פה על סביבת עבודה שנקראת Essentials. היא מאוד בסיסית ולא נוחה. אני מעדיף לעבוד על הקלאסיק, איך שאני לוחץ על זה, כל התפריט העליון מתחיל להיות עם כל מיני פרמטרים שעוזרים לנו, המעצבים הגרפיים, לעבוד בצורה יותר יעילה. לדוגמה, אם אני עושה כאן ריבוע, אני יכול לקבל את כל הפרמטרים שלו, החל מגובה, אורך, אחוזים שינוי, סיבוב, ואם אנחנו הולכים לעבוד על תיבות טקסטים, אז יותר נוח באמת לראות את זה גם כן בתפריט העליון. אני יכול לבוא לפתוח לי כאן תיבת טקסט, לרשום בלה בלה בלה, כל מה שאנחנו רק רוצים, והכל נוח לנו, אפשר לסמן, אפשר לסמן כאן את האזור עבודה, לתת כאן גודל של הפונט,
לעומת סביבת עבודה הקודמת שאנחנו עבדנו על ה-essentials, שהכל מופיע לנו כאן בצד ימין, מה שלא גורם לנוחות. עכשיו, לא מספיק לבקש רק לעבוד על essential classic. אם לדוגמה פתחתם ובחרתם את הסביבת עבודה של ה-essential classic, ואתם לא רואים נגיד כלים שאתם רגילים אליהם, ופתאום נעלמו לכם פה בצד, אז מה שאפשר באמת לעשות, ללכת ל-essential classic ולבקש לעשות reset לסביבת עבודה. כל סביבת עבודה בתוכנה יש לה את ה-reset שלה. גם אם אתם בוחרים פה את סביבת עבודה ה-essential, זה רגילה וזה כן הגיע, לא הגיע, אתם יכולים לבצע לכם פה את ה-reset שלו. אז אלה הדברים היחידים שבאמת יכולים לעזור למתחילים. אם אנחנו רוצים לפתוח, לעשות כאן איזשהו נגיד ריבוע, ורוצים לתת פרמטרים, אפשר ממש לסמן את הריבוע ולקבוע כאן את האובי של הסטרוק. הסביבת עבודה הזאת היא פשוט יותר נוחה, מאשר להתחיל לעבוד על מאפיינים בצד ימין, מה שראינו קודם, בסביבת עבודה essentials, ששם כשאתם מסמנים את האלמנט, אתם יכולים לקבוע כאן את הפרמטרים, וזה קצת לפעמים מכביד כשעובדים כאן בצד ימין, במיוחד אם יש לכם עוד כל מיני עמודים וחלונות שאתם עובדים, אז למצוא את החלון הזה זה לא נוח, עדיף ללכת לסביבת עבודה הזאת, essential classic, והכל נמצא לכם למעלה עם יותר אפשרויות עבודה. אז מקווים שנהנתם בסרטון שלנו של InDesign למתחילים, תוכלו לצפות באתר שלנו, יש לכם אין ספור טיפים, טריקים, או ללמוד את התחום הזה אונליין מהבית בהוראה פרטית אחד על אחד, עם מורים שמחוברים אליכם ישירות למחשב. שיהיה לכם שבוע טוב, סולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין, בבית. שלום, כאן סול, לימודי צוף גרפי אונליין, אנחנו בית ספר שמלמדים אונליין את מקצועות האינטרנט, גרפיקה מוחשבת, חוויית משתמש, וכמובן כל הנושא של תקשורת חזותית עם עיצוב גרפי. אנחנו הולכים היום לדבר על הכנסה של תמונה בתוך טקסט ואיזה שהם קצת אפקטים, ואנחנו משם נראה איך אנחנו ממשיכים. כמובן הסרטון הזה מתאים לאנשים שקצת עוד עם עיצוב גרפי ואיזשהו בסיס בתוכנת האינדיזיין. אז בואו נתחיל, יש לנו כאן תמונה, יש לנו כאן טקסט שעשינו עיוות, אני אעשה כאן כמה קוטרול זדים באמת כדי להגיע לדבר שאני באמת רוצה, ואנחנו נוכל לראות פה באמת המון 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 דברים חמודים שעשינו, והכנסנו תמונה וכתבנו ועוד כל מיני דברים אחרים. אז אנחנו באמת נתחיל לראות את כל העבודה שעשינו פה. ממש ממש פשוט, אין פה יותר מדי דברים שאפשר לא לדעת לעשות. הכנסנו כאן איזשהו סוג של תמונה, דרך פקודת file replace. אתם בוחרים תמונה במחשב, מקלידים משהו עם כלי הטקסט, כותבים, פותחים ופשוט מקלידים מה שאתם רוצים. באמת הסרטון הזה מתאים קצת לאנשים שיודעים אינדיזיין, מי שיודע אינדיזיין קצת בעייתי. אז יש לי כאן תמונה, הכנסנו כאן תמונה, דרך פלייס, כתבנו טקסט ומפה בוא נמשיך. אנחנו בעצם רוצים להכניס את התמונה לתוך הטקסט וגם להשאיר את התמונה במערכת. אז איך אנחנו עושים את זה? קודם כל אנחנו צריכים לדעת שאינדיזיין היא לא התוכנה הכי ידידותית לעבודה עם תמונות, וזה קצת בעייתי, אז אנחנו נשתמש פה בכל מיני פקודות של נעילה והכנסה ומשם נמשיך. אז קודם כל אנחנו לוקחים את התמונה שלנו ואומרים לה כאן edit וcopy, שתהיה במערכת בתור שמורה. עכשיו אנחנו צריכים להכניס את זה לתוך הטקסט, אנחנו רואים שיש לי בעיה בלבחור את הטקסט פה. אז מה שאני אעשה בינתיים, אני נעל את התמונה, נלך כאן לאובג'קט, לוק לתמונה שלי. עכשיו היא לא תזוז, אני יכול לבחור את מה שאני רוצה. אנחנו צריכים להכניס את התמונה לתוך הטקסט. ופה יש כאן בעיה, הטקסט הוא עריך ואי אפשר להכניס לתוכו שום דבר. אז אנחנו נהפוך אותו לצורה, וגם אנחנו נעשה מניפולציות, מסמנים את הטקסט והולכים לטייפ, ופה אני אומר לו create outline. אז עכשיו הוא כבר לא טקסט יותר, הוא צורה לכל דבר שאפשר גם לעוות אותה. בסיטואציה הזאת אני יכול לבוא ולהגיד כשזה מסומן, ואם לא מסומן עם החץ השחור אנחנו מסמנים אותו, אומרים לו כאן edit ו-paste into, או הקיצור שלו זה control alt ו-v, או במקינטוש command alt ו-v.
ואז הוא מכניס לי את זה לבפנים, אנחנו בקושי רואים את זה. נוכל לראות שיש לנו כאן איזושהי בעיה, שהכנסנו את הטקסט לא במצב הנכון, והתמונה לא יושבת כמו שצריך, אז אנחנו נעשה כמה קוטרול זדים, ונבחר את התמונה עוד פעם, נשים את הטקסט כאן בצד ימין, או שפשוט נעביר את התמונה לפה, שהיא באמת תכסה את כל מה שאני רוצה, ושוב פעם נעשה את אותה עבודה, נעמוד על התמונה שלנו, ונגיד לה כאן Edit Copy, לאחר מכן נלך ל-Object Lock, ופה אני אגיד לו Type ו-Create Outline. כלומר, הכל זה דברים שאפשר לערוך את זה תוך כדי. הטקסט מסומן לי, Edit ו-Paste Into. התמונה כבר בפנים, אבל לא רואים אותה כל כך. פה אני הולך ל-Object, וכאן יש לכם כל מיני אפקטים נחמדים, אני אלך כאן לפקודת Drop Shadow, כדי באמת לתת לו כאן את הערכים, אפשר גם לשחק עם הזווית שלו, אם אנחנו רוצים, איך שאנחנו רוצים שזה יישב, שקיפויות, אם אתם רוצים שזה יהיה טיפה יותר חזק, אנחנו נשמור את זה ככה, וכל הערכים אפשר להסתכל בסרטון מה שיש לכם פה, ולהתאים את זה למערכת שלכם. לאחר מכן אני אומר לו כאן אוקיי. אני באמת רוצה לשחרר שנייה אחת את התמונה מנעילה, כדי שאני אוכל לעשות כאן איזושהי מניפולציה, אז אני אומר לו כאן Object ו-Unlock All. זה Ctrl, Alt ו-L או Command, Alt, L. פה התמונה השתחררה לי, אני יכול ללכת לאפקט, ואני אומר לו כאן Transparency, Preview לחוץ לי, ואני יכול להוריד לו את השקיפות שלו. רק כדי שאני אוכל באמת לעבוד. ולאחר מכן ננעל אותה שוב פעם, Object ונעילה. עכשיו אני מתקרב לתמונה, הולך לחץ הלבן, ופה אנחנו יכולים באמת לבחור את התמונה ולשחק עם הדברים האלה איך שאני רוצה. פשוט עם החץ הלבן תתקרבו ואתם יכולים למשוך את זה לכל מקום שאנחנו רק רוצים. גם את זה, גם האפקט יעבור לכם אוטומטית. אני יכול לבוא לפה גם כן, למשוך את זה לפה. את זה אני יכול למשוך לפה. וככה הלאה. אפשר לבוא ממש לכל נקודה לבוא ולמשוך את זה. ובאמת הסרטון יסתיים. תוכלו לבקר אותנו באתר סולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין. יש לכם אין ספור טיפים, טריקים על עולם העיצוב הגרפי, וכמובן את עולם האינדיזיין. אנחנו באמת מקווים שנהנתם בסרטון שלנו, תוכלו לחפש לנו בגוגל, סולו עיצוב גרפי שלכם. שלום, כאן סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין, אנחנו בית ספר שמלמדים את מקצועות העיצוב גרפי אחד על אחד, ללימודי תעודה ותיק עבודות במקצועות הגרפיקה ומוחשבת, עיצוב, חוויית משתמש וכמובן תקשורת חזותית ועיצוב גרפי. היום אנחנו הולכים לתת לכם קצת טיפים בתוכנת האינדיזיין, איך אנחנו בעצם יוצרים צורות קצת מורכבות ודברים שהם ממש נחמדים. אז בואו נשים לנו את זה כאן, יש לי כאן איזושהי צורה ואני רוצה להכניס את התמונה שלי לתוך הצורה הזאת ולעשות עוד כל מיני דברים. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. קודם כל יש לנו כאן חלון מאוד מאוד חשוב שנקרא Pathfinder. אני הולך כאן ל-Window, Object Layout, ופה אני בוחר את פקודת Pathfinder. הסרטון הזה מתאים באמת לאנשים שקצת יודעים אינדיזיין. אז אנחנו צריכים להגיע לצורה הזאת ואנחנו רוצים גם להכניס את התמונה לבפנים. את התמונה הכנסתי על ידי פקודת File ו-Place, טרם הכנסת התמונה, פתחנו קובץ File ו-New ובחרנו כאן Document. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו לוקחים את הצורה, עושים אותה כרגע בצד, נעשה לנו כאן איזשהו ריבוע פשוט, ונלך וניצור לנו כאן עיגול, ואת העיגול נבנה מפה עד לפה, ונעלה קצת למעלה. אפשר באמת להוריד אותו למטה, או לסירוגין להתחיל עם העיגול, ואז להתחיל עם הריבוע. פה יש לנו את הצורה הזאת, ואז אנחנו הולכים לבקש את פקודת, הפוך את זה לצורה אחת, בפאת'פיינדר זה האייקון הראשון שקוראים לו עד, אז הוא יכלס לנו את זה. אם זה לא יושב לנו טוב, תמיד אפשר להתחיל באמת עם העיגול קודם, מה שאני תמיד אוהב לעשות, ללכת לריבוע, ואז לתפוס פה את הנקודה של האמצע מפה עד לפה, הוא כבר ידבק לכם. הנה, זה כבר קורה, ואז אני לוקח את כל זה, ואני אומר לו כאן בפאת'פיינדר, עד. אז עשינו את הצורה הזאת, בואו נעשה עוד כל מיני צורות נחמדות. אני יכול לבוא נגיד לעיגול שלי, לעשות לי צורה כזאת, ומכה שמעני, אני יכול לבקש כל מיני פקודות שאני רוצה, טרנספורם, רוטייט, סקייל, כל הדברים הרגילים,
ואני אגיד לו כאן 30, סתם דוגמה, אני אגיד לו כאן copy, ואנחנו יכולים שולחים לו פה ב-object transform, יש לכם גם את הפקודה שיש לכם transform again אם אנחנו רוצים את זה, או control alt ו-4, זה חוזר עוד ועוד, אנחנו פשוט צריכים לדעת איך אנחנו עושים את זה, ולוקחים את כל הדבר הזה שוב פעם, אומרים לו כאן עד. אז יש לנו פה שתי צורות בסיסיות ופשוטות, כמובן אפשר גם להוסיף לזה אותיות, בואו ניקח ונעשה לנו איזשהו אות, נוסיף לנו לדבר הזה אות, בואו נקטינו קצת או קצת, נשים אותו פה, ונלך לכאן, ניצור לנו כאן איזושהי אות נחמדה, נגיד בחרנו F, נבחר גם פונט יותר עבה, ל-F הזה, בואו ניקח אותו, נבחר לנו פונט ממש עבה יותר, פה יש לנו כאן פונטים נחמדים, הנה, בחרנו את ה-F הזאת, ואז אני אומר לו כאן Type ו-Create Outline, בחרתי עם החץ השחור, ואז עכשיו זה כבר לא טקסט יותר, זה צורה לכל דבר. ול-F הזה אני רוצה להכניס את הצורה הזאת, אני אשים אותו פה למעלה, בואו נשים אותו כאן, ניקח את האות ואת הצורה ביחד, ושוב פעם אני אומר לו כאן עד. אז זה צורה לכל דבר. עד פה סיימנו את מה שרצינו להגיע, ונשחרר כאן את התמונה שנעלתי קודם, Object ו-Unlock All, ניקח את ה-F שלנו, נשים אותו פה, את התמונה גם נעתיק לנו אותה, שיהיה לנו לעוד דוגמה, אז אני אומר לתמונה Edit ו-Copy, ועכשיו, או אפשר גם להגיד Edit ו-Cut, שזה גם יותר טוב, כבר התמונה בפנים, כל מה שנשאר לי לעשות פה, זה להגיד כאן, Edit ו-Paste into, התמונה כבר בפנים, ואני יכול לקחת גם את הצורה הזאת, להגדיל אותה קצת, עם Shift כמובן, שיכנס פרופורציונלי, ושוב פעם Edit ו-Paste into, והתמונה יושבת לנו בפנים. אם אנחנו רוצים לשדרג את הגרפיקה שיצרנו, או כל דבר אחר, תמיד תמיד תמיד, אפשר לבוא, לסמן את שניהם, אומרים לו Object, Effect, סימנתי עם החץ השחור דרך אגב, ופה אני אומר לו כאן Drop Shadow, כמובן Preview, כדי שתוכלו לראות מה שקורה לכם פה, ואפשר להשתמש בערכים, בשקיפות, Opacity, כמובן את הזוויות שאנחנו רוצים שהדברים יישבו לנו. אנחנו רואים לראות שהקו הזה באמת יושב ככה, כי זו תמונה שחתכתי בתוכנת הפוטושופ, ואני אומר לו אוקיי. עוד משהו קטן אם אנחנו כבר פה, נוכל לראות שאת התמונה אנחנו לא רואים ממש בצורה טובה, בגלל שהמערכת לא רוצה לזכור את התמונה שלכם באיכות מאוד מאוד גבוהה, בגלל שזה מעט את המחשב, אז אם אנחנו רוצים לראות את זה באיכות גבוהה, הולכים ל-Object, Display Performance, ופה אני אומר לו High Quality, אז הוא כבר משנה לכם את האיכות של התמונה להרבה הרבה יותר טוב ממה שהיה קודם. אנחנו מקווים שנהנתם בסרטון של סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין, חפשו אותנו בגוגל. יש לכם שם אין ספור טיפים, מדריכים והמון המון דברים שהכנו במיוחד בשבילכם, וכמובן לשקול לימודי תעודה אונליין. שיהיה לכם שבוע טוב, סולו, לימודי עיצוב גרפי. שלום, כאן סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין, אנחנו בית ספר שמלמדים את מקצועות העיצוב גרפי אחד על אחד, דרך האינטרנט ללימודי תעודה בזום, את מקצועות התקשורת חזותית, חוויית משתמש ועוד, והכל נעשה עם מורה פרטני איתכם אחד על אחד, ללימודי תעודה ותיק עבודות. היום אנחנו הולכים לדבר על אינדיזיין, מה עשינו כאן איזשהו אפקט חמוד, לרוב כולם חושבים שאינדיזיין היא רק תוכנת עימוד, אבל היא בהחלט תוכנת עיצוב. אמנם אין לה את היכולות של פוטושופ ואילוסטרייטור, אבל בהחלט אפשר לעשות כאן המון המון עיצובים נחמדים, הכל תלוי ביצירתיות של המעצב. אז מה עשינו כאן? נכנסנו כאן תמונה בתוך ריבוע עם אפקט של אבלטה, כל מיני דברים ממש נחמדים, בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז אנחנו באמת נביא כאן את התמונה שלנו, אני אלך כאן לפקודת View, Screen Mode, ואני אבקש את ה-Normal. אז יש לנו כאן כל מיני דברים נחמדים, בואו נראה מה עשינו כאן. קודם כל, בואו את הריבוע הזה אנחנו נזרוק, וגם את כל הדבר הזה נתחיל הכל מאפס. אז יש לי כאן תמונה שהכנסתי, נשים את הפרסומת שלנו פה, דרך פקודת File ו-Place, ופתחתי תחילה קובץ New Document A4, וביקשתי שיהיה לאורך, אבל זה לא ממש משנה. אנחנו צריכים ליצור את הגרפיקה הזאת עם הריבועים וכל זה, בואו נראה איך אנחנו עושים את זה, ואנחנו מאחדים.
באמת הסרטון מתאים לאנשים שקצת יודעים אינדיזיין, אבל גם לכאלה שלא יודעים, אז אני אעשה את כל הפקודות הארוכות, פחות קיצורים, כדי שאנשים שלא יודעים באמת יוכלו לעבוד על זה. אני עושה כאן איזשהו ריבוע חמוד, ואני בוחר אותו עם החץ השחור, מכה שימני, ואני הולך לפקודת טרנספורם, וכאן יש לי כאן רוטייט. הרעיון של הרוטייט זה לסובב לכם את הגרפיקה, אבל כדי שנוכל לקבל באמת את כל הצורות האלה, אל תגידו לו אוקיי, אלא תגידו לו קופי. מומלץ גם לסמן את הפריוויו, הפריוויו באינדיזיין הוא לא עובד אוטומטית. עכשיו, כדי לחזור על הפקודה הזאת שוב ושוב, אנחנו יכולים ללכת לטרנספורם אגן, יש לכם כאן קיצור, קוטרול אלט ו-4, אני אעשה את זה כבר במחשב אצלי, כדי שלא נשעמם אתכם. עכשיו אנחנו צריכים לגרום לאיחוד של כל הצורות האלה. וזה צריך חלון נפרד, אנחנו נלך ל-Windows, Object ו-Layout, ופה נבחר את פקודת Pathfinder. הפקודה הזאת היא מוסיפה, מחסירה, צורות, אבל דברים צריכים להיות אחד על השני. אז בואו נלך לפה, נסמן את הכל, ובפקודת Pathfinder יש לכם כל מיני אפשרויות להחסיר, להוסיף, לשיר אזור החפיפה, מה שלא חופף נשאר, ופה עושה לנו עד, מה זה אומר? Combine Selected Object into One Shape. כשזה אומר, כל זה יהפוך לנו לצורה אחת, חובה לסמן עם השחור, לא עם החץ הלבן כרגע, ואני לוחץ פה, הוא הפך לי את כל הצורות לצורה אחת. עכשיו אנחנו צריכים פה להכניס את התמונה, לעשות לה אפקטים נוספים, גם את האפקט הזה שאנחנו ראינו המרוכח בקצוות, יש פה הרבה דברים לעבוד. אני אקח את התמונה ואני אשים אותה פה. תחילה אני הולך להעתיק אותה ממש כמו שהיא, נעשה לה כאן edit copy, אחרי שאתם מעתיקים, תשתלו לא להזיז את זה לאף מקום אחר, כי המחשב צריך לדעת בדיוק לאן להכניס את זה. עכשיו אני הולך לפקודת Object, ואני הולך כאן לפקודת Effect, ואני הולך כאן לפקודת Drop Shadow. יש לכם הצללות, יש לכם פה Feather, עוד כל מיני דברים, אני אחקור כל תחילה לפדר, אחרי זה נעשה את Drop Shadow. ואני אומר לו כאן Basic Feather, Preview לחוץ כמו שסיכמנו קודם, ואנחנו מתחילים לעשות לו את האפקט הזה, אפשר ממש לעשות את זה ככה, שיהיה כמה שיותר, ולא מספיק כל זה, אני הולך לפקודת Transparency, זו האופציה הראשונה, פה אני גם כן מוריד את זה, כמה שפחות, שיהיה לנו. עכשיו את זה אני לא רוצה, אני מאשר את החלון כמובן, אוקיי, אני לא רוצה שזה יזוז לי, מכל סיבה שהיא, אני אסמן אותו, ואני אגיד לו כאן Ctrl L, או Object, ולוק, שלא יזוז לנו. אנחנו מסמנים את הריבוע שלנו, ואני פה אומר לו את הפקודה של ה-Paste into, מה שהעתקתי קודם, Paste into, ואז הוא נכנס לי בפנים, התמונה הזאת. עכשיו אנחנו רוצים פה להוסיף את האפקט של ההצללה, מה שעשיתי כאן, אני אתקרב קצת, כדי שנוכל לראות בדיוק מה קורה לנו, אנחנו הולכים לראות שיש כאן את הקווים עם זה, אנחנו הולכים כאן ל-Object, Effect, ופה אני אומר לו כאן Drop Shadow, ומתחילים את כל הערכים, Multiply, ניתן Opacity 75, אפשר שהאופסיטי יהיה יותר, פחות, אבל רואים כאן את ההצללה, אפשר ממש לעבוד על זה בצורה ממש יפה, ואפשר לשחק עם ההצללה שלנו, איך שאנחנו רוצים, ימינה שמאלה, הסייז אנחנו משאירים אותו כמו שהוא, 1764, אפשר ממש להשתמש כאן בכל הערכים, ואני אומר לו כאן אוקיי. אז זה באמת נחמד ויפה, יש לי פה איזשהו משהו שעשיתי קודם, אם אנחנו רוצים להחליף את התמונה, אני יכול לבוא לצורה שיצרתי קודם, אני אסמן אותה, אני אגיד לה כאן edit וcopy, וכשאני אבוא לכאן, אם אני אסמן אותו, את הריבועים שלי, אני יכול להגיד לו כאן edit ו-paste into, ואני יכול להחליף את זה בכל מה שעשיתי קודם. זה ממש עולם אינסופי של האינדיזיין, כל מה שצריך באמת זה קצת להפעיל יצירתיות. אז אנחנו באמת שמחים שצפיתם בסרטון שלנו ומודים לכם על כך. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים, עוד טיפים, אתם מוזמנים לחפש אותנו בגוגל, סולו עיצוב גרפי, יש לכם באתר באמת מאות של סרטונים וטכניקות וטיפים ממש יפים, כדי לתת לכם את החשיבה היצירתית. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון.
שלום, כאן סולו לימוד עיצוב גרפי אונליין. אנחנו בית ספר שמלמדים אונליין אחד על אחד את מקצועות העיצוב, ואנחנו הולכים להראות לכם כל מיני אפקטים חמודים על עולם האינדיזיין, ובכלל איך אנחנו הגענו לאפקט הזה. אנחנו יכולים לראות שכאן יש לנו אפקט של הבלטה, עם משהו בפנים, עם אובי, אז בואו נראה איך אנחנו באמת עושים את זה. הסרטון מתאים למתחילים וקצת מתקדמים מינוס, אז בואו נראה איך אנחנו עשינו את כל הגרפיקה הזאת עם הצלב, ובאמת נתנו פה סוג של אובי לפונט. אז מה שאני הולך לעשות, כמה קוטרול זדים כדי באמת לתת לכם להבין מה שעשינו. אז יש לי כאן טקסט ויש כאן כל מיני קווים שעשיתי, בואו נראה איך אנחנו עושים את הדברים האלה. אני אעשה כאן קוטרול זד, להסביר לכם צעד אחר צעד איך אנחנו עשיתי, איך עשיתי את זה. אז אפשר באמת לראות שיש לנו כאן כלי קו, ויצרתי כאן קו, אפשר בצורה חופשית, איך שאנחנו רוצים, כמה קווים כאלה, ואת הטקסט הקלדתי, וניקח את הקווים האלה שעשיתי קודם, וכל מה שעשיתי זה מכה שמני, והלכתי לפקודת טרנספורם. יש לכם כל מיני פקודות כאן, אנחנו נלכן לפקודת טרנספורם, ואני אומר לו כאן רוטייט, ואמרתי לו כאן 30, 40, זה לא משנה באמת המידה, ואמרתי לו פעם אחת קופי כדי באמת לקבל את זה. לקחתי את זה, מכה שמני, אמרתי לו כאן גרופ, קוטרול ג'י, וגם אפשר לשכפל אותו ולסובב אם אנחנו רוצים, אשים אותו כאן, לא לשכוח להוריד לו את האובי שלו, כשאני מסמן עם החץ השחור, יש לכם כאן את האפשרות לאובי, אפשר להגיד לו 25, בוא נלך לחצי. זה לא משנה, חצי 25, אנחנו נראה את זה אחרי זה. לקחתי את כל זה ושוב פעם גרופ, אני לא עושה לו, ואת זה אני רוצה לנעול כרגע, כי אני רוצה באמת לשים את זה מעל. ניקח את כל זה, ננעל אותו, קוטרול L או פקודת אובג'קט ולוק, כדי שזה לא יזוז לנו, שנוכל לעבוד בצורה חופשית. לוקח את זה, מתחיל לשכפל אותו, שישב לי כאן על הכל, לוקח את כל זה שוב פעם, אומר לו עוד פעם גרופ שלי קל יותר לשכפל, את השכפול עשיתי עם החץ השחור ופקודת אלט. אני לוקח אותו ועם אלט אנחנו פשוט משכפלים. עוד פעם לוקח את הכל ביחד, אומר לו כאן גרופ, ועוד פעם אני משכפל אותו, עומדים עם האלט, פשוט צריכים לתפוס איזושהי נקודה שם, גם את זה אני משכפל וגם את זה אני משכפל פה. לפעמים זה נתפס ולא נתפס, פשוט צריכים לדעת ללחוץ על הנקודה. אז יצרנו את זה, אולי הפעם יצרנו אפילו יותר יפה. כל זה כמו שזה, אני לוקח אותו ואני עושה לו כאן גרופ, עוד פעם, ואני אומר לו כאן פקודת אדיט וקאט. עכשיו אני לוקח את הטקסט שלי שנעלתי קודם, אז אני אומר לו כאן אובג'קט, אנלוק אול, והפקודה או קוטרול אלט ואל, והוא נעל לי גם את זה, שחרר לי את זה אני לא צריך. ננעל אותו. עכשיו פה כדי באמת שיראו את האפקט אנחנו צריכים לדאוג שהצבע שלו לא יהיה שחור כמו שעכשיו אני עשיתי, אני אתן לו משהו כזה צהב אב בהיר, נראה לי שזה בסדר. עכשיו החלפנו את הצבע שלו. עכשיו המטרה שלנו באמת להכניס את מה שהעתקנו קודם. הבעיה שאי אפשר להכניס את תוך טקסט, כל מה שצריך לעשות זה טייפ, וקריאת אאוטליין, עליכם לדאוג להיות על החץ השחור, כדי שהדברים ישבו לכם כמו שצריך. טייפ וקריאת אאוטליין זה כבר לא טקסט יותר, זה צורה, אי אפשר להחליף את הפונט, ואני אומר לו כאן עכשיו, אדיט ופייסט אינטו. אז נוכל לראות שהקווים נכנסו לנו ממש לבפנים, נוכל לראות את זה. אם אנחנו לא מרוצים מהקווים, תמיד אפשר להוריד את האובי שלהם, כל הקווים עכשיו יושבים לנו בפנים, בתוך הטקסט באינדיזיין. עכשיו איך עשינו את כל האפקט ההבלטה? מאוד מאוד פשוט, אנחנו נלך לפקודה של אובג'קט ואפקט, אבל לפני כן אתם צריכים לדאוג עם החץ השחור שבאמת הגרפיקה שלכם מסומנת. אז סימנתי את זה עם החץ השחור, ואני הולך לאובג'קט ואפקט, פה אני הולך נגיד לפקודת דרופ שדו, במקרה הזה בחרתי את פקודת בבל ואמבוס, כדי באמת שהוא ייתן לנו את האפקט של ההבלטה. אפשר לשחק עם מערכים, מאוד חשוב שהדירקשן שלכם יהיה אפ, ואני הולך ומוסיף לו גם דרופ שדו, פשוט תשמנו כאן וי קטן, והתרגיל שלנו יסתיים. נוכל לראות שהערכים פה, אפשר לשחק עם האופסיטי, אפשר להוריד לו את השקיפות כאן, אם אנחנו רוצים שזה לא יהיה ממש חזק, אפשר לשחק עם הכיוון שלו,
וזה מה שקיבלנו, בסופו של דבר, את האפקט הזה, הפעם מצאנו יותר יפה מה שנעשיתי קודם. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון של סולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין. אתם מוזמנים לחפש אותנו בגוגל, אנחנו בית ספר שמעביר לימודי תעודה את מקצועות העיצוב והתקשורת חזותית. שיהיה לכם שבוע טוב, סולו, עיצוב גרפי אונליין. שלום, כנסו לימודים אונליין, אנחנו בית ספר שמלמד אונליין אחד על אחד את מקצועות העיצוב, עיצוב גרפי, בניית אתרים, עיצוב אפליקציות, UX, UI, ואת כל תוכנות אדובי, פוטושופ, אילוסטרטור, אינדיזיין, אדובי XD, וורפרס ואלמנטור. היום הכנו לכם סרטון בתוכנות האינדיזיין, שבו אנחנו נראה לכם איך בעצם הטקסט ראפ עובד פה, איך בעצם יכולים לדחוף תמונה, לדחוף טקסט בעזרת תמונה או בעזרת צורה. אז פתחתי פה דף חדש באינדיזיין, דף A4, ומה שאני אעשה, אני אבחר קודם כל את ה-Type Tool. יש לנו פה את הפארגרף והקרקטר. אני הולך להכניס טקסט מדומה, ואפשר לבחור את השפה, תלוי איך אתם מציגים את העבודה וכו'. ומה שאני אעשה בעצם זה frame, קליק ימני, fill with placeholder text. התמלא לנו באיזשהו טקסט מדומה, לאחר מכן אני יכול לחזור ל-Selection Tool ודרך ה-Character, פשוט לשנות את הפונט ותמיד תשימו לב שאתם עושים שינויים בפריים שאין לכם טקסט חסר. אפשר לראות את הפלוס האדום, זה אומר שיש טקסט חסר, אז צריך או לעשות סדר בפריימים או פשוט להגדיל. במקרה שלנו זה טקסט מדומה, גם נוכל למחוק קצת כי אנחנו הולכים לדחוף את הטקסט הזה בעזרת איזושהי צורה. עכשיו מה שנעשה, אני קודם כל לקח את הפריים, מחזיק את השיף כדי לשמור על הפרופורציה, ואני אכניס תמונה דרך פייל ופלייס. אחרי שהכנסתי תמונה, אופן, היא תיכנס לתוך הפריים הזה, חשוב, קליק ימני, Fitting Fill Frame Proportionally. תמונה בתוך הפריים. עכשיו אני רוצה שהיא תדחוף את הטקסט מסביב, אז בשלב הראשון קודם כל אני אפתח את החלון של הטקסט ראפ, דרך Window וטקסט ראפ, נשים לנו אותו פה, ויש לנו כמה אופציות. כרגע זה על No Text ראפ, אם אני אקח את זו, Wrap Around Bounding Box, אז תהיה לנו בתוך ריבוע, אבל זה לא מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים את ה-Wrap Around Object Shape. ולפעמים ה-Object Shape בוחר את ה... יש לנו פה את האופציה Select Subject, בעצם הוא בחר את הפנים מהתמונה, אני רוצה לשנות את ה-Type ל-Detect Edges. ומה שאנחנו נעשה פה, נגדיל קצת את המרחק, שהטקסט לא יהיה צמוד מדי, ואנחנו נוכל להזיז, וזה בעצם ידחוף את הטקסט בצורה אוטומטית, לא משנה לאן אנחנו ניקח את ה... תמונה שלנו, את הפריים. זה בעצם הטקסט ראפ, תשימו לב אם אתם רוצים לבטל אותו, תמיד צריך לחזור לתמונה עצמה, ולבטל את הטקסט ראפ, או להחזיר. יש עוד כמה אופציות, כמו Jump Object, בדרך כלל עושים את זה במגזינים, בציטוטים, יש ציטוט באמצע, וזה דוחף את הפסקאות, או לדחוף את הפסקה לדף הבא. במקרה הזה אין לנו דפים, אבל זה יכול גם להיות שימושים, יש תמונה גדולה ואתם עדיין רוצים להמשיך את הכתבה ואת הטקסט שיתנו לכם לדף הבא. אני אשאיר את ה-Wrap Around Object Shape ונשים את התמונה בצורה הזו. אפשר לראות את הסוגה המקדימה, Preview או W במקלדת, ממש בלי הפריים והקווי עזר, וזו התוצאה. זה הסרטון להיום, טקסט ראפ באינדיזיין, תודה שצפיתם, לא טיפים, טריקים ומדריכים, אתם יכולים לחפש אותנו בגוגל, מכללת סולו לימודים אונליין, או בערוץ היוטיוב שלנו, תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא.